השרף ינסו לפגוע בירי תותחים בשני מגדלי החביות הצבועות לבן בצד שמאל של הבמות. התותח במסוק מכוון אוטומטית לכיוון אליו מסתכלת הכוונת בקסדת הטייס. המסוקים מחלקים ביניהם את המטרות, מתייצבים לירי, מפסקי החימוש מורמים, ומיד נשמע את התותחים מתחילים לרעום. בכל מסוק שני טייסים, למסוק תותח חד קני 30 מילימטר, 650 פגזים בדקה. איפה מחיאות הכפיים? אתם בהלם? זה כנראה לא מספיק מחיאות הכפיים. למרות שהמטרות הושמדו לחלוטין כבר בסדרת הירי הראשונה, המסוקים וידאו ששום דבר לא נשאר באזור המטרות. כאמור, תותח חד קני היכול לראות 650 פגזים בדקה. בכל מסוק עד 16 טילי אוויר קרקע אלפייר היכולים לפגוע במטרה בגודל חלון של בית בטווח 4